נמצא איתו בדרך אליה. עוד מעט נדבר איתך. שלום דביר, באופן רשמי. בוקר טוב. תשמע, בדיוק דיברנו קודם קצת על כך שבכתבה שנעשתה עליך לא מזמן, ראינו כמה, איזה בן אדם טוב אתה. כמה אתה, סליחה שעל ה... לכל הלכורה. כמה אתה באמת עושה בזמנך הפנוי למען האחרים, וברור זה אנחנו נחשפנו להם הראשונה, והנה גם יד שרה. למה נפקה ארגון הזה? קודם כל זה ניסיון לחפר על כל החטאים. בסדר, אוקיי. כל אחד, לא משנה למה, כך שאתה עושה. לא יודע למה דווקא ארגון הזה. הארגון הזה פנה אליי. כשהוא הקים את מרכז המבקרים החדש שלו, וזה ארגון מבורך לכל הדעות, אז אני נרתמתי. אוקיי, זה ארגון אגב שהיה עליו לא מעט כותרות פחות נעימות בשנים האחרונות, בגלל... עליית שרה? בוודאי, בגלל מי שהקים אותו שנחשד בפרשת הולילנד. לא, אני אומר, אני מניח שעברתם תקופה לא קלה בעניין הזה. לא, אני לא טועה, נכון? בוקר טוב. בוקר טוב. אני תמיד אומר שאין אדם אחד שהיה צריך את יד שרה ולא הגיע ליד שרה. כולל אני, אני השתמשתי ביד שרה. אז אני אומר, אנחנו כל הזמן ממשיכים לעשות, לפתח, וזה המנטרה שלנו, וזה השאיפה שלנו, וזה אנחנו עושים כבר 40 שנה. עכשיו, תכף נראה תשדיר שמסביר קצת, אבל למה בעצם צריך שיהיה ארגון וולונטרי? למה המדינה, אם אני צריך בלון חמצן, אם אני צריך כיסא גלגלים, סליחה, למה לעזאזל אני לא מקבל את זה במדינה? אם כבר קרה לי משהו. זאת שאלה טובה. אבל אתם בטח תבלים את התשובה, נכון? יש מדינות שאתה מקבל את זה כי יש לך ביטוח. יש מקומות שאתה לא מקבל את זה בכלל. המדינה היחידה שאתה... שמים לך גבס, ואחר כך אומרים, עכשיו תלך ליד שרה, זה רק ביבי בישראל. הלו, הם יושבים באופן רשמי, נכון? בבית חולים, בכל מקום, אומרים, הנה, עכשיו לך ליד שרה וקבל... בואו, קחו בודקה. אתה בדקת למה זה מתנהל ככה ולמה המדינה... לא, אבל תראה, זה חוצה עשירונים, השירות הזה. לא סליחה. כי אין לך איפה לקנות את הציוד, אם היית רוצה ויש לך המון כסף, אתה לא יכול. אז יש, המדינה הפריטה את זה באיזשהו אופן שאי אפשר ללכת אחורה ממנו. אבל זה לא רע, המגזר השלישי הוא חלק בלתי נפרד מהמדינה. כן, אבל לא נראה לך הגיוני שאם בן אדם צריך לצאת מכיסא גלגלים בית חולים כי קרה לו דבר מה, הוא יקבל את הכיסא גלגלים הזה מהמדינה כי הוא לא יכול ללכת על הרגליים? אז אתה יודע, בדיוק כמוניקה, אנחנו מטפלים בזה כמה הקריטריונים קשים וכמה בירוקרטיה אתה צריך לעבור, ופה אתה פשוט מגיע ומקבל. חלק מהרעיון שלי על שרה זה באמת להיות אנטי-בירוקרטי. אדם צריך ציוד, הוא פשוט מגיע לסניף, אחד מ-100 סניפים, לוקח את הציוד, הולך הביתה, למה אתה ברחוק? את קיבלת בלון חמצן מיד שרה, ויש לך כל הביטוחים הפרטיים האפשריים, את הלכת לביטוח הפרטי שלך לקבל מהם את זה? לא, הלכת ליד שרה. נכון. למה? כי הביטוח היה אומר לי לא. הביטוח הפרטי היה אומר לך לא? אני מניחה שזה היה לוקח את הזמן. אנחנו שמחים לשלם את ההשכרה הזולה של יד שרה. השאלה, השאלה. השאלה, סליחה. בוא נראה. אבל זה מין משאבות חלב לנשים מניקות. זה אחד הדברים, זה אפילו לפני כן, יש לנו טנס לנשים יולדות לפני הלידה, ועבור במשאבות חלב, הריסות לתינוקות, ילדים, בני נוער, חיילים, וכמובן קשישים. נכון, בבקשה. בוא נראה את התשדיר שלך, הנה. יופי, אז בוא נסכם. יש לנו בלון חמצן, כיסא גלגלים, כיסא למקלחת, מנוף, וכמובן מכשיר למדידת לחץ דם. כל בעיה שאת נתקלת בה, אנחנו כאן בשבילך. תודה רבה לך, יקירה. ותודה גם לך, ולחשוב שבאתי רק בשביל כיסא גלגלים. אתם ממש מלאכים. איך, חכי, תמתיני בבקשה, אני רוצה לתת לך עותק של הרשימה, ואת כל הטלפונים של המוקד שלנו. בסדר גמור. זה ארוך, הרשימה שלנו. סליחה. תגידי, סתם בשביל באופן גס כזה, כמה שווה כל הציוד שאת נותנת לה? באזור 150 אלף שח. כמה? מה, את מכירה אותה בכלל? ברור. היא פה כבר חצי שעה. לא, התכוונתי, מכירה, זה מוסרת לזרה מוחלטת ציוד בשווי כזה? אני נמצאת במקום שבו אני יכולה לעזור לאנשים כאלה, וזה בדיוק מה שאני עושה. מה, גם לא צ'ק ביטחון? לא, יש פיקדון. יש פיקדון שמוחזר כולו כשמחזירים את הציוד, אבל מדובר פה אפילו על מיטה חשמלית, על מנוף, כלומר, מכשירים גדולים שאדם לא יכול לבוא לסניף ולקחת אותם, כלומר, שאנחנו מובילים את הציוד לאנשים הביתה. אגב, קורה שלא מחזירים לכם בכמויות רבות? זניח מאוד, מכיוון שאנשים כל כך מכירים ומוכירים את הפעילות, והם יודעים שהציוד הזה, למעשה, הוא הגיע אליהם בזכות אלה שהחזירו אותם בקודם, והם יודעים שצריכים להחזיר את זה, כי יש עוד אנשים שצריכים את הציוד. רצית לומר דבר מה? אני פשוט נחשפתי לרוחב הפעילות שלהם, שאי אפשר לתאר, זה אי אפשר לתאר לפני שנחשפים, ויש שם מוקד... מוקד מצוקה. מוקד מצוקה שמופעל 24 שעות, ואנשים משתמשים בשירותים האלה, אז... תגיד, כמה התלבטות יש לך שאתה תורם את פניך לקמפיין כזה, ואתה גם עשית קמפיין של בנק, כמה אתה מתלבט, כמה זה יחבל לך בקמפיין הבא, כי אולי תעשה יותר מדי דברים, ובגלל שהתנדבת פה, לא תקבל משהו בכסף? אני יש נטול
התלבטויות כאלה, אתה מבין? יש את כל הטעויות האפשריות, אבל אני טול התלבטויות. אתה לא חשבת על זה אפילו? לא, ממש לא, ממש לא. אגב, זה התחיל אצל לופליאנסקי בבית, האירוע הזה, שהפך יצרה. כן, נכון? לפני כמה שנים? כן, לפני 40 שנה. לפני 40 שנה. אז אין התלבטויות כאלה. סניף קטן בבית, אבל אני חושב שדביר, כשהוא נכנס לדמות, ואני חושב שהוא היה מקסים, זה אתה, שלא עשית את זה בשביל לצאת ידי חובה, שאתה היית חלק אינטגרלי מההפקה, וזה היה פשוט מדהים. רק שמה שנקרא שלא נצטרך, נכון? בדיוק, נאחל לך ולכולם. זה שחשוב, עכשיו יש את חוויית הנתינה הישראלית, ושאנשים מוזמנים לבוא, בני נוער, מבוגרים, אנשים שמחפשים, זה אני חושב שאולי המרכז מבקרים היחידי בארץ, אולי אפילו בעולם, שכל מטרתו, נתינה, אחריות חברתית, התנדבות, ואנשים נכנסים ויוצאים בדרך אחרת לגמרי. מרכז המבקרים יושב בבית יד שרה בירושלים? בבית יד שרה בירושלים. רחוב, כתובת? רשתות הרצל 124, אבל להיכנס לאתר ולהזמין מקום. כן. בוא נבלות ביד שרה, זה מה שאתה אומר. בדיוק ככה. שלא מוזר, אבל אני אחשוב את זה. וזה חינם, זה חינם. תודה רבה. ואתה שלומך חוץ מזה בימים האלה? מצוין, תודה. שלכם? אתם בדרך ליפת, נכון? אפופו מה אתה אומר, הליווי שלה. כן. לא, שלא חשבו הכסף של ה... לא, לא, לא. כי אנחנו בדרך לחסק עם הבחינה הזאת. תודה רבה. גיבורת גיבורות איתנו ופרק מיוחד היום, נדבר איתה על זה עוד מעט. כל הבאים.